אלופת הכדורגל, מאת עדינה חיימיס. נוגה, איך היה? שירה, אנחנו סקרניות. אלה, נכנסתי למגרש לפני שהתחיל המשחק. יואב הקפטן התבונן בי בתדהמה. הפה שלו היה פעור. שירה, הפה של יואב תמיד פעור. מה עוד? אלה, תומר אחיכן צחק, ודוד, השחקן המצטיין, הסתודד עם אביתר. שירה, דוד תמיד מסתודד. נוגה, אבל האם הם שמחו? אלה, בוודאי, הם שמחו לראות אותי. שירה, יופי. אלה, הם חייכו אליי, אמרו לי, וואו, אלה, טוב שבאת להיבחן לנבחרת הכדורגל, נפלא שילדה אוהבת כדורגל. זה נדיר, ולכן זה בדיוק מה שאנחנו מחפשים. נוגה, באמת? אלה, לא. נוגה, לא הבנתי. שירה, אירוניה, נוגה. דיברתי באירוניה. נוגה, לא הבנת? אלה, מה לא הבנת? אני בת. שירה, את לא הבת היחידה בעולם? אלה, אבל בגלל זה אין סיכוי שאשחק כדורגל. נוגה, זה מה שהם אמרו לך? אלה, כן, בנות לא יכולות לשחק כדורגל. שירה, אבל זה לא נכון. בנות כן משחקות כדורגל. אלה, מתברר שלא בנבחרת. ואתן יודעות למה? שירה ונוגה, למה? אלה, כי מישהו אי שם ביוון העתיקה, כמו שלמדנו בכיתה, החליט שכדורגל הוא משחק של בנים. נוגה, זה מה שהם אמרו? אלה, כן, שרק בנים הם כדורגלנים, ושבנות לא מסוגלות להבקיע שער או להבין מה זה נבדל. והן לעולם לא יצליחו לרוץ בכל המגרש בלי להתעלף. שירה, אבל הם לא הצליחו לשנות את דעתם כשהם ראו אותך משחקת כדורגל? אלה, אפילו לא קיבלתי את הזכות להראות להם. נוגה, אבל הם חייבים לתת לך הזדמנות. שירה, אמא שלי אומרת שהזדמנות שווה בין בנים לבין בנות ניתנת אפילו בימינו רק לעתים נדירות. אלה, הם חושבים שבנות צריכות לשחק בנסיכות, לרקוד בלט ולצייר פרפרים ורודים. נוגה, אבל את כל כך אוהבת לשחק כדורגל, ואת כדורגלנית מעולה. הם חייבים לתת לך הזדמנות שווה. אלה, אילו הייתי בן. תמר, מה אמרת? אלה, אילו הייתי בן. נוגה, אם כך תהי בן. אלה, מה? נוגה, אולי תתחפשי לבן. שירה, מה פתאום? נוגה, למה לא? שירה, כי את לא צריכה להתחפש כדי לעשות משהו שאת אוהבת. מגיע לך להיות מי שאת. אלא כדורגלנית בת מעולה. נוגה, בדיוק. כשיאלי מהכיתה המקבילה הצטרף לחוג היפופ של הבנות. הוא התחפש לבד כדי להתקבל? אלא, לא. שירה, ואף אחת לא אמרה לו שהוא לא יכול להיות רקדן כי הוא בן, נכון? נוגה ואלה, נכון. שירה, ולכן לא מתקבל על הדעת שמישהו יאמר לחברה הכי טובה שלי שהיא לא תשחק כדורגל. מובן? אלה, מובן. אך מה נעשה עכשיו? שירה, נחזור למגרש, ונוכיח לכל הבנים שגם בנות יכולות לשחק כדורגל. הפעם הכדור בידיים שלנו.